צהריים טובים, דוד בנאי. אנחנו כנס הנושא של התמכרות והתבגרות. אני חושב שההרצאות וההוראה וההתייחסות לתחום הזה אמורות וצריכות להשתנות ככה משנה לשנה, לכן זה טוב שיש ימי עיון ומרעננים את ההתייחסות. אנחנו במקום אחר לגמרי ממה שלפני 5 שנים, 10 שנים, 15 שנה ו-20 שנה בוודאי. לכן אני אנסה קצת לצמצם את הפערים. לא הייתי מרצה היום את מה שרציתי לפני 5 שנים בתחום הזה, לא בגלל שינויים בתיאוריה הפסיכואנליטית, עם זה אנחנו יכולים לשרוד, אבל בגלל שינויים באג'נדה הפוליטית בישראל ובאג'נדה הפרה-פוליטית בשנים האחרונות, הצליח הגרס למצוא סוף סוף פתח מילוט. חפר מנהרה ארוכה הרבה שנים, ניסה מפה, ניסה משם, בסוף הוא הצליח. שיתוף פעולה מבפנים, מה שנקרא, ככה תמיד מצליחים לברוח מהכלא. וכעת, ברגע שהמנהרה נפרצה והסבתות חולות בכל מיני מחלות קשות וכואב להם, ורופאי הכאב, הפסיכיאטרים והנוירולוגים ידם קלה על המרשמים, ותעשיית הקנאביס למיניו על סוגיו השונים והמגוונים והמעניינים פורחת, ולסבתות יש נכדים חמודים לפני שנסעו להודו, אחרי שחזרו להודו, ולנכדים האלה יש חברים, חלקם עדיין לומדים בבית ספר, חברים האלה יש אחים בוגרים, לאחים בוגרים יש הורים, להורים יש נשים, לנשים יש ילדים, והחומר מתפשט. כל יד עוד כמה שקלים, ובשנתיים שלוש האחרונות יש לנו את הטלגראס המפורסם, שבכלל הפך את אומנות הסחר בסמים למשהו רשמי לגמרי, אפליקציה שכל אחד יכול להוריד, לבחור סוג, זמן, מתי, איפה שהוא רוצה, ולהשתמש בחומר. בזמן, אני לא יודע אם בהיסטוריה האנושית היו הרבה דוגמאות לצביעות חברתית מהסוג הזה. בעוד הסם הזה הוא סם שאסור על פני פקודת הסמים המסוכנים, הוא נמצא בכל מקום ובהישג יד, ומי שנמצא קצת בעניינים בשירותי המבחן או עובד עם נערים או עם אנשים צעירים יודע שהמשטרה מתנהגת בתזזיתיות מוזרה מאוד. היא מגישה פתאום כתב אישום בגלל שמישהו מצאו במכונית שלו חצי ג'וינט, ואחר כך מחליטה לא להגיש כתב אישום עם מישהו שהיו לו 30 גרם בכיס, ואז פתאום עושה פשיטה אצל איזה זמר או קומיקאי של ילדים וצולבת אותו, ואחר כך היא מעלימה עין מזה שבכל הבתי קפה ביבין גבירול בבוקר אנשים מיישנים ג'וינטים בירושלים, קראנו לזה ירושלמית, שזה מין 105 מילימטר כזה עם כל מיני סוגים בפנים, שכבות וכן הלאה. זאת המציאות החדשה שאנחנו בעצם חיים בה. מין פסאודו לגליזציה נקרא לזה למעשה. אני לא בדיוק יודע איך מתייחסים לזה מי שאמון על החקיקה. אני יודע שבשנה האחרונה החליטה הפרקליטות למחוק המון המון כתבי אישום וכן הלאה, קצת ליישר קו עם מה שמתרחש ברחוב, וכנראה שמתפתח איזשהו תהליך שהולך בצורה כזאת או אחרת לקראת סוג של לגליזציה מתונה. נראה שאין מנוס מהתהליך הזה. אם מערכת המשפט לא רוצה לאבד את האמינות שלה ומערכת העקיפה, והשוטרים לא רוצים להרגיש לצנים בעבודה שלהם ולהתרכז בעבודה חשובה, אז יצטרכו לעשות איזו אדפטציה. אבל מה שמתרחש בעצם מבחינה חברתית כתוצאה מהתהליך הזה, ואחד המסרים העיקריים שאני רוצה לומר היום שקשים לנו בעבודה עם נוער והתמכרויות, זה לא ההיבט הקליני. יש לנו המון ידע קליני והמון ניסיון, ואפשר ללמוד עוד ועוד ועוד, ואתם למדתם ותלמדו בהמשך על איך מטפלים בתופעה של התמכרויות וכן הלאה. וכולנו יודעים שהבעיה הקשה ביותר זאת ההתחלה.
הגיוס לטיפול, או הגיוס להימנעות, או הפחתת האינטנסיביות של הביוז, של השימוש לרעה בסמים וכן הלאה. זה הברך, המפנה המסובך ביותר שיש לנו בכל התהליך עצמו. אחרי שהכנסנו מישהו למלכישוע או לאילנות או לריטורנו, או שהצלחנו להעביר אותו גמילה ומתחילים לעבוד, אז יש תורה סדורה ויש אחוזי הצלחה, ואנחנו יודעים מתי זה יש סיכוי גדול יותר וקטן יותר וכן הלאה, ואני אדבר קצת על התהליכים האלה, אבל באמת שלא בשביל זה כדאי היה להתכנס. היה כדאי להתכנס להבין שאנחנו מתמודדים היום עם בני נוער שחיים בתוך תרבות, שמבחינתם זה לגיטימי לגמרי להשתמש, וגם לפני כן הם יכלו להשתמש אפילו שזה לא היה לגיטימי. הבעיה זה לא אם זה חוקי או לא חוקי, הבעיה היא שהם רגישים שיש תוקף חברתי לצורך להשתמש, ושזה דבר נכון לעשותו. השימוש באינטנסיבי במריחואנה הפך להיות פשוט דבר לגיטימי ומומלץ, והרבה יותר קשה לנו להסביר בכיתות ולמטופלים וכן הלאה מה בעצם הבעיה עם השימוש. וזה למעשה אחד הדברים שאני רוצה להתחיל איתם. כשאנחנו בעצם נמצאים בסיטואציה אזרחית חברתית מהסוג הזה, מתרחש איזה סוג של פער של למעשה חומר שנחשב כחומר מסוכן, ובעצם אף אחד בדיוק לא ברור לו כבר למה בעצם הוא מסוכן, ואם בעצם הוא מסוכן, ואנחנו לא יודעים לאיזה צד להשתייך, כי יש הרבה מאוד צדדים. בסיטואציה הזאת, מצד אחד הנגישות לחומר, והתוקף של החומר, והשימוש בחומר, והתרבות הסטלנית, היא הופכת להיות מאוד קונבנציונלית ומומלצת. ומצד שני, כיוון שבעצם עדיין ברמה חוקית וברמה המוצרת, ברמה הסימבולית, יש עדיין איסור, אסור להשתמש, אז המדינה ומוסדותיה השונים לא מצריכים את עצמם לייצר איזשהו מנגנון, גם תיאורטי וגם חינוכי וגם פרקטי, כדי לדבר על הבעייתיות של השימוש, כי זה בעצם אסור, אין מה לדבר על זה בעצם, אין לנו אנחנו צריכים לייצר עכשיו משנה שלמה, שהיא למעשה מתאימה למדינות שבהן הגרס הוא לגלי לחלוטין. זה מה שאנחנו צריכים לייצר. בהנחה שהגרס הוא לגלי לחלוטין, כמו אלכוהול אצל אנשים מבוגרים, אז בסביבה הזאת, איך אנחנו עכשיו מסבירים לנערים ונערות, ואם בכלל אנחנו מסבירים מדוע לא להשתמש, מדוע להיגמל, ואם זה בכלל התמכרות, ואם יש בעיה בכלל בהתמכרות וכן הלאה. אנחנו נמצאים ברמה הזאת בכאוס מאוד מאוד גדול, והנוער מתפתח היום בתוך וקום שהמבוגרים, ורק המבוגרים יצרו אותו. הנוער מתפתח היום בתוך חברה צבועה ומאמין למי שהוא מוחשי יותר, למי שהוא חושני יותר, למי שהוא נגיש יותר, למי שהוא ברור יותר, למי שהוא אמיץ יותר. לקולות האלה הנוער מקשיב, ולקולות המגומגמים בין השאר של אנשי החינוך שמבולבלים מאוד ממה שמתרחש סביבם. מה המורה צריכה אמורה להגיד בכיתה? היא פשוט צריכה לעמוד ולשקר לילדים. צריכה לשקר, כי היא צריכה לייצג עדיין את החוק, היא צריכה לייצג את מוצדות החוק, ששם זה אסור, ויש על זה עונש מאסר, ועונש כזה, וכנס כזה וכזה, וזה מה שהיא בעצם צריכה לייצג, שבעצם היא יודעת שהיא והילדים עצמם חיים במציאות אחרת החלוטין. ואז למעשה אי אפשר לדבר עם הילדים. אין על מה לדבר עם הילדים, הכל מאוד מבולבל. אז אני רוצה היום להקדיש את ההתחלה בלנסות להבין מה הבעיה במפגש של נוער ונערים מתבגרים עם חומרים ממכרים. איפה בעצם הבעיה, איפה היא מתחילה ואיפה היא מסתיימת? ואני בוודאי אומר את הדברים האלה בלי לנקוט עמדה שיפוטית כלפי שימוש בחומרים מכל סוג שהוא, אגב, כי אין לי שום בעיה עם זה שאנשים משתמשים בחומרים מכל סוג שהוא. יש לי בעיה עם זה שאנשים משתמשים לרעה בחומרים. וחלק גדול מאוד מהשימוש בחומרים הוא שימוש לרעה מבחינה פסיכולוגית, לא מבחינה מוסרית, בסופו של דבר גם מבחינה מוסרית. ותפיסתי ועמדתי היא ששימוש של ילדים ונערים, ובמידה רבה גם אנשים צעירים, עד להתפתחות יציבה של הזהות שלהם בחומרים ממכרים, מכל סוג שהוא, היא שלילית מאוד ובעייתית מאוד מבחינת ההתפתחות הפסיכולוגית שלהם, והם צריכים להבין מה הבעייתיות הזאת, ואז להחליט מה הם עושים עם עצמם. כן? כל מסלול הוא לגיטימי, אבל צריכים להבין, ותפקידנו קודם כל להבין מה הבעייתיות
ואם קיימת בעייתיות בשימוש בחומרים. בואו נגיד כמה מילים על התהליך של גיל ההתבגרות שכבר תיארו אותו הבוקר, ואפשר לתאר אותו בהרבה מאוד צירים. תהליך התבגרות הוא לא דבר שמתרחש על ציר אחד, מדובר במהפכה בכל מוסדות האישיות, אצל חלק מהנערים והנערות יותר וחלק פחות. ננסה להבין מה שמתרחש שם ונראה למעשה באופן טבעי איפה נקודות המשיכה של הנערים לחומרים ממכרים ומה זה עושה כשהם משתמשים בצורה אינטנסיבית. אני חושב שהרבה מטפלים ומטפלות היום בקליניקות פרטיות ולא בקליניקות פרטיות שנפגשים עם בני נוער מוצאים את עצמם בסיטואציה הזאת שהם נאלצים להסביר, לא לטפל, להסביר. כשהנערה או הנער משתפים בזה שהם משתמשים בחומרים ואנחנו צריכים עכשיו להתחיל לנהל איזושהי שיחה בשביל להצדיק את העובדה, אם אנחנו בכלל חושבים שיש בעייתיות מסוימת בשימוש בחומרים, שאנחנו רחוקים מאוד מהתקופה שבה היה קשר ישיר בין גראס, הרואין וזנות. אנחנו כבר לא נמצאים שם, אנחנו הולכים להשתמש בקשר הזה שהשתמשנו בו לפני, לא יודע, 30 שנה, או שהיועצות של בתי הספר שלנו השתמשו. היום הקשר הזה הוא כבר נשמע עזוי לחלוטין. אבל עדיין יש איזשהו קשר על המסלול הזה, ועל זה אני רוצה לדבר. אז אני מעוניין להציג את ההתבגרות על הציר של ההתפתחות הרוחנית בגיל ההתבגרות, אוקיי? בגיל ההתבגרות בין השאר הוא גיל שבו מתרחשת התפתחות רוחנית. הרוחניות של הילד בחוויון היא מתבססת על הרוחניות של ההורים שלו. התכנים שבהם הוא מתמלא בהם, התכנים שבהם הוא מגדיר את עצמו, התכנים שבהם הוא מבין שיש טעם ותכלית לחיים, התכנים שבהם הוא מאפיין את העולם שלו, אם הוא מאפיין אותו, כעולם שכדאי לחיות בו וכעולם שיש בו אמינות, התכנים האלה כמעט כל כולם באים מן המסורת, הם באים מן ההיסטוריה, באים מן ההורים שלו, שהם קיבלו אותם מההורים שלהם, עם הפיתוחים האישיים של כל אחד מההורים והפיתוחים האינטגרטיביים שעושה המשפחה והזוגיות. בתוך המצע הזה הרוחני שאנחנו מעבירים אותו לילדים תחת הכותרת סמכות ותחת הכותרת גבולות ותחת הכותרת לאומיות ותחת הכותרת זהות ותחת הכותרת ערכים וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו למעשה נותנים להם תבנית שבתוכה הם יוצקים את האינסטינקטים שלהם ומפתחים כתוצאה מזה צלם אנוש. התפיסה הזאת היא תפיסה שרמוזה אצל פרויד, מפותחת מאוד אצל לקאן, והגיעה לשיא התפתחותה אצל מישל פוקו, בהבנה שלנו היום הקונסטרוקטיביסטית, שאנחנו לא נולדים עם צלם אנוש, אנחנו לא נולדים עם הבנה מה זה חברה, אנחנו לא נולדים עם הבנה מה זה קשר בין אישי, אלה דברים שהם יצוקים ברמה תרבותית, והם למעשה תוצרים תרבותיים שמועברים מדור לדור, וכתוצאה מזה אנחנו מסוגלים להעביר אותם לדור הבא ולהפוך גם את הדור הבא לדור של בני אדם. במילים אחרות, אם הזיכרון הקולקטיבי יופסק לרגע, אם יוציאו את הטקע מהזיכרון הקולקטיבי והארדיסק הזה יימחק בבת אחת, הדור הבא של בני אדם לא יהיו ציידים לקטים, הם לא יהיו חקלאים, הם לא יהיו תעשיינים, הם לא יהיו עשירים, הם לא יהיו עבריינים, הם יהיו חיות. הם יהיו פשוט חיות. ויהיה צורך בתהליך אבולוציוני אכזרי מאוד. עד שהחבורת, הם אפילו חיות לא יהיו, הם יהיו חבורת מטורפים, עד שחבורת המטורפים האלה תחלה את עצמו בצורה כזאת או אחרת, ואותם פרטים שיצליחו להיות להם אינטואיציות רוחניות ראשוניות ייצבו את עצמם ויתחילו לייצר את התרבות מחדש, out of nothing, זה ייקח אלפי שנים, אולי עשרות אלפי שנים, עד שמשהו ייראה מחדש כמו שאנחנו מכירים את התרבות האנושית, בין אם מדברים חבורות ציד ולקט, בין אם מדברים חבורות רוחניות. הבעיה התרבותית שלנו והחינוכית, כשאנחנו מקבלים החלטות לגבי נוער וילדים, היא שאנחנו לא רואים את מה שהוא מובן מאליו. ומה שהוא מובן מאליו, שבני אדם לא יכולים להיות בני אדם ללא תרבות. בני אדם לא יכולים להיות בני אדם ללא חינוך. האינדיבידואליזם והליברליזם, הוא יצר אשליה שהוא בעצמו לא מאמין בה. הוא לא מאמין בה, אבל אנשים שמתחנכים בתרבות אינדיבידואלית וליברלית, יש להם אשליה כאילו הילד יוצא מבטן אמו, וכל מה שהוא צריך כדי להתפתח וכדי לחיות, וכדי להיות אדם טוב, וכדי ליהנות מהחיים, וכדי לזהות את עצמו, כדי להציב חרדה פסיכוטית, כל מה שהוא צריך כבר נמצא בתוך הגנים שלו. כל מה שצריך זה רק לתת לו נשיקות, ולהגיד לו כמה שהוא מקסים, ולנשק לו את הרגליים, ולקנות לו המון המון מתנות, וכן הלאה וכן הלאה. ואז יצא אדם מושלם. יש אנשים שחושבים שזה מה שוויניקוט כתב. ומפתחים את זה בכיוון הזה. זאת טעות מוחלטת.
זה טעות מוחלטת. ויניקוט כתב שהילד יוצא גוש של יצרים. זה מה שהוא יוצא. והוא צריך לעבור תהליך של התהוות מורכב מאוד ורב שלבי, שהוא תהיה רק חלק מאוד קטן ממנו, על מנת שהחומרים, חומרי הגלם האלה, יהפכו להיות חומרים אנושיים. אנחנו היום קיימים בתרבות, לצערנו הרב ולשמחתנו, אנחנו לא יכולים לעשות את הניסוי הכי חשוב שאנחנו היינו צריכים לעשות, לנסות לגדל אנשים בלי תרבות. אסור לנו לעשות את זה, כי אנחנו גזרנו על עצמנו לא לעשות ניסויים בבני אדם, למזלנו, כן? אבל אם היו עושים רק פעם אחת את הניסוי הזה, אז כולנו היינו רואים ומוכיחים אמפירית משהו מאוד משמעותי, שהמדע לא יכול להוכיח אותו, כי הוא לא מעיז להוכיח אותו בעצם, שאי אפשר בלי תרבות. אבל אנחנו, בתחום של עבודה סוציאלית, יש לנו התנסות עם משפחות שבהן, לא שאין תרבות, אבל שהתרבות נהרסה. משפחות שבהן אנחנו מגלים שהתרבות נמצאת בקונפליקט מאוד קשה, ואנחנו רואים את התוצרים של המשפחות האלה. אנחנו רואים הפרעות אישיות גבוליות, אנחנו רואים אנשים עם מבנה פסיכוטי, אנחנו רואים נרקומנים, לא של גראס, נרקומנים של הרואים, אנחנו רואים הידרדרות של זנות, אנחנו רואים תופעות של מזוכיזם, של רקנות, ואנחנו גם רואים אזרחים שאוכלים, אוכלים את התשתית של החברה שבתוכה הם חיים. אנחנו רואים אנשים הרסנים שיוצאים מתוך המשפחות האלה. זאת אומרת, זאת איזשהו ניסוי, כן, שמתרחש מעצמו באותן חברות שהתרבות מתרסקת. אנחנו גם יודעים כשמשפחות האלה מקבלות מספיק עזרה ומצליחות לבנות מחדש קוד תרבותי, ולא משנה מהו, דתי, חילוני, מזרח מערב, זה לא משנה. ברגע שיש להם קוד תרבותי, צלם האנוש מתפתח, ההתקפה על הקשרים נבלמת ומתחילים להיבנות קשרים חדשים. כשילד מגיע לגיל ההתבגרות, סליחה, ומשפט אחד לפני כן, זאת אומרת שהתרבות וצמיחת התרבות האנושית היא מותנית בזה שתהיה העברה בין דורית, ושכל דור יקבל מהדור הקודם את המטען התרבותי, יפתח אותו ויעביר אותו הלאה. אבל פה נכנסת הפסיכואנליזה ומצביעה לנו על פרדוקס מאוד גדול. אחד הפרדוקסים בהתפתחות האנושית, בני אדם הם עדיין אינדיבידואלים והם עדיין זקוקים לאוטונומיה כדי להפוך להיות אנשים חיים ומאושרים. בסופו של דבר, האחריות על הגדרת הגבולות ועל ההתפתחות ועל ההתחזקות ועל השמירה על העצמי ועל התרומה לחברה, האחריות היא בסופו של דבר אינדיבידואלית. זאת אומרת, כל פרט בעצם הוא דרייבר בפני עצמו. ככה בנויה התרבות האנושית. אם אנחנו רוצים שהתרבות באמת תהיה תרבות מוצלחת, אז מצד אחד אנחנו מבססים את התרבות ואת השפיות האנושית על זה שמתרחשת העברה בין דורית שהולכת, מתפתחת, משתכללת ועוברת תהליך של אבולוציה רוחנית, ומצד שני התרבות והחברה כולה מבחינה פסיכולוגית בנויה על זה שכל אחד מהפרטים הוא אינדיבידואל. אז איך הילד יכול לעשות אינדיבידואל אם מוטלת עליו העול של התרבות ושל הערכים שאיתו הוא גדל? באיזה רגע בעצם הוא מקבל את הזכות להיות אינדיבידואל אם אומרים לו, תשמע, אתה מוכרח להעביר את כל התורה הזאת הלאה? מתי בעצם מתרחשת רגע של בחירה? כאן נכנס גיל ההתבגרות. זאת התרומה המדהימה הרוחנית של גיל ההתבגרות. מעבר לכל ההתפתחויות הפסיכולוגיות והסקסואליות והאגרסיביות והדיפרנציאציה וכן הלאה, יש התפתחות רוחנית שהיא למעשה CCO של גיל ההתבגרות. כל התהליך הביולוגי הזה שמתרחש בגיל ההתבגרות, היינו יכולים לדלג עליו, לא צריך אותו, לא צריך את התהליך הזה בעצם, אלמלא הדרישה הרוחנית. גיל ההתבגרות זה מנוע של התרבות, והוא מתרחש אך ורק אצל בני אדם, הוא לא מתרחש אצל בעלי חיים, וגם אצל בני אדם לא כל כולו מתרחש. אצל חלק מהחברות יש דיכוי של גיל ההתבגרות, יש הקטנה ויש צמצום של גיל ההתבגרות, אבל חברות מערביות שמאמינות באינדיבידואליזם ומטפחות אותו, גיל ההתבגרות הוא סוער ביותר. בגיל ההתבגרות מתרחש התהליך, אם אנחנו מסתכלים מקרוב על המתבגר התרבותי, על הילד התרבותי, שבו הילד משליך מעליו את התרבות והופך להיות פרא אדם. כאילו, הוא לא יכול להיות פרא אדם כי הוא כבר התמיע משהו, אבל כאילו פרא אדם. יש מרד, והמרד זו תופעה מאוד מאוד חשובה. המרד כולל הפניית עורף לעבר ולהיסטוריה. המרד כולל אי מוכנות לשאת את העול של האחריות התרבותית. המרד כולל ביזוי, שיסוי, השפלה ופירוק של ערכים ומסגרות תרבותיות ומסורתיות.
המרד כולל לעג להורים, לעג לאנשים מבוגרים. המרד כולל חיפוש של המון המון דברים חדשים. המרד כולל איזו שאיפה של המתבגרת והמתבגר לחופש רוחני מוחלט, חופש יצירתי מוחלט, להמציא את העולם מחדש. מחפשים את האפשרות ואת החוויה של להמציא את העולם מחדש. והדבר הזה אפשרי רק אם הם מוכנים לרוקן את עצמם ממה שהם קיבלו ושהכניסו לתוך הקופסה השחורה הזאת, לרוקן את עצמם לחלוטין, ובאמת להרגיש שמה שמפעיל אותם זה רק הם עצמם. מתפתח עוד פרדוקס. מה זאת אומרת הם עצמם מפעילים את עצמם? אם הם מרוקנים את עצמם מהכל, אז לא נשאר כלום בעצם, נשארת רקנות. ובאמת שמתבגרת, מרוקנת ומרוקנת ומרוקנת ומרוקנת, אז היא מרגישה נורא נורא עצמאית. אבל אז היא מוצאת את עצמה שוכבת במיטה, מתחת לשמיכה, מסתכלת על התקרה, משועממת רצח, מדוקת וחרדה, ולא מבינה איך לעשות את הצעד הבא בתהליך שלה, של ההתפתחות שלה. כי אם היא תעשה דברים שאבא אומר שהם חשובים והם הגיוניים והם מעניינים, אם היא תעשה דברים שאמא מציעה לה כדי שהיא תעשה משהו עם עצמה, תעשי משהו עם עצמך, אז היא תעשה את מה שההורים שלה רוצים. אבל אם היא תעשה את מה שהיא רוצה, היא לא רוצה. היא לא יודעת פתאום מה היא רוצה. היא מרוקנת. היא ריקה לגמרי. בעיה גדולה מאוד. איך יוצאים מהפלונטר הזה? אנחנו יודעים שיוצאים מהפלונטר הזה. אבל אנחנו גם יודעים שצריך הרבה סבלנות בשביל לצאת מהפלונטר הזה. זאת אומרת, התנאי לזה שיתפתח משהו אינדיבידואלי, איזושהי אינטואיציה אינדיבידואלית, התנאי לזה הוא שהיא תסכים להירקף ככה כמה חודשים, לפעמים כמה שנים, ושההורים שלה יסכימו שהיא תירקף ככה ותסריח כמה חודשים או כמה שנים, ושהסביבה תסכים ושהמורים יסכימו וכן הלאה. ואז באורח פלא, פתאום מתרחשת איזושהי פעולה. כשאנחנו מסתכלים על מתבגרת, על התהליך שלה, אנחנו רואים שברגע מסוים, התקופה הזאת, שלפעמים היא קצרה, היא שבועות, לפעמים חודשים, לפעמים יש מתבגרים שלא מרגישים את התקופה הזאת אצלהם, אבל על התקופה הזאת אני רוצה לדבר, על הגרעין המרוקן הזה, על הסלף המרוקן, שהוא, יש בו רקנות גאה. האני הוא כלום, אבל הוא אני. ההם הם מלאים, אבל זה הם. אוקיי? אני אתייבש בחדר ולא אצא החוצה. יתייבש בחדר ולא יצא החוצה. אני אתפוצץ מתסכול ולא אבקש עזרה. אני אהיה חרדה ונטושה ואומללה, ואני לא אפתח תלות מחדש. ההורים שלי לא יהפכו אותי עוד פעם לתינוקת. המאבק על האינדיבידואליזם, שהוא מאבק פסיכוביולוגי פרימיטיבי מאוד, כי הוא באמת מתחיל עם הדחפים המיניים, וזה מה שמאתחל אותם בעצם, הוא גורם למצוקה מאוד קשה. גיל ההתבגרות הוא גיל של מצוקה. הוא גיל שיש בו סיכונים רבים מאוד. הוא לא יכול לעשות בלי הסיכונים האלה. ובשלב מסוים אנחנו רואים שמתחילות להתפתח אינטואיציות, והמתבגרת והמתבגרים מתחילים לעשות דברים שהם מרגישים שהם עושים מתוך עצמם, מתוך ההחלטות שלהם. יש להם פתאום אינסייטים כאלה שהם רוצים לעשות משהו, ואז הם עושים פעולה שהם יכולים לשייך אותה לעצמם. בהתחלה כל הפעולות כמו בגיל שנתיים הן נגטיביסטיות. האני הוא הלא הם, הוא לא היא, לא אמא, לא אבא, לא אחרים. אבל בשלב מסוים האני הריק הזה הוא מתחיל לקבל תכנים ומתחילה פרודוקציה יצירתית. החוויה אז היא חוויה נפלאה. היא חוויה של קבלה עצמית מושלמת, היא חוויה של חמלה עצמית, היא חוויה של החזקה עצמית, היא חוויה של כוח אדיר והיא חוויה של חופש שהמתבגר והמתבגרת מרגישים שהם מצליחים להתנהל, להיות חיוביים, להשתלב בחברה, למצוא פתרונות, לדבר, להתווכח, לדאוג לעצמם, והם לא עושים את זה בגלל שההורים שלהם אמרו להם, בגלל שמכריחים אותם, בגלל שכך לימדו אותם. הם עושים את זה רק בגלל שהם עושים את זה בעצמם. הם יודעים את זה. הם לא שואלים את עצמם את השאלה מאיפה הגיע הידע הזה. מה שמתרחש במוח, ואותו אני יכול לתאר בצורה מעורפלת, כי אני לא מבין את זה, כן? אבל מה שאני רואה, מה שמתרחש במוח זה שבסופו של דבר נשכחים הקשרים. התכנים נשארים, אבל הכתובת עליהם נמחקת. יש את אותה מעטפה עם אותה עברה בינדורית מאבא ואמא, אבל המתבגרת והמתבגר שוכחים בעצם מי שלח את המעטפה הזאת, מי נתן להם את המעטפה הזאת, והם יוצרים איזו אשליה בתוך מרחב פוטנציאלי, מרחב מעברי, שהם יצרו את התוכן הזה בעצמם.
כמובן שהיצירה הזאת היא לא זהה ליצירה של ההורים, אבל מה שאני רוצה להדגיש, שגם אם יש לנו נער מתבגר שהוא חסיד גור, ובסופו של דבר אחרי תהליך ההתפרקות וההרס, הוא משחזר אחד לאחד את המסורת שאבא שלו העביר לו. הוא לא חייב אגב לעשות את זה. יש הרבה צורות ליטול ידיים וכולם תקינות. יש הרבה צורות ללמוד גמרא וכולם תקינות. הוא יכול לבחור במוטציות, ובדרך כלל הוא יבחר. אבל גם אם הוא לא בחר במוטציה, והוא מבין את הפסוק בדיוק כמו שאבא פירש אותו, למרות שהוא שומע שחברים שלו נוקטים בגישות אחרות, עדיין הוא ירגיש שזה פירוש שלו, זה אינטרפטציה שלו. באותו רגע הוא ברא, הוא מתחיל לברוא את העולם שלו. הוא הופך להיות אינדיבידואל, שבגלל הלחץ שלו, הפסיכולוגי, האקזיסטנציאלי, להיות אינדיבידואל, עשה מוטציה קטנה בתוך המסורת, והמוטציה הזאת היא בסופו של דבר תהיה התרומה הפסיכוגנטית שלו לעולם ולתרבות האנושית. הוא היה חייב לעשות אותה, לא כתרומה אלטוריסטית, אלא כדי לחוש שהוא אינדיבידואל. כשיושב בחור ויש לו איזשהו אינסייט לגבי אפליקציה חדשה, הוא מחפש לעשות משהו חדש, הוא מחפש לעשות משהו חדש עבור עצמו ורק עבור עצמו. הוא רוצה להיות מיוחד, הוא רוצה לצאת עם רעיון מיוחד. ובסופו של דבר הרעיון הזה משביח את התרבות ומעביר הלאה את תרבות ההייטק, מורכבת יותר ועשירה יותר ומתקדמת יותר וחזקה יותר. והנה הוא תרם לעולם משהו משלו. הדבר הזה הופך להיות הזהות האישית שלו, לא, זה לא צעד אחד, זה מאות ואלפי צעדים כאלה, הופכים להיות הזהות האינדיבידואלית, והנה יוצא לנו בחור או בחורה צעירה, פוסט התבגרות, עם מטען רוחני חדש, שכל כולו שייך רק אליו, כתוצאה מתהליך הדיפרנציאציה הזה, הקשרים נסגרים מחדש, והקשר עם ההורים והתחושה הזאת שהם אומרים לי מה לעשות, פתאום נעלם לחלוטין. התהליך הזה הוא תהליך חתרני, הוא תהליך קשה מאוד. יש לנו אותו במסורת, בסיפור של אברהם אבינו, יש לנו אותו שוב במסורת, בסיפור של משה רבנו, כן? כל אחד מהאבות האלה מרדו במקום שבו הם גדלו ויצרו משהו חדש, אבל ביסורים רבים, לא בצורה פשוטה, ותוך כדי אובדן של בסיס שהיה קודם. כן? לכל התרבויות, אגב, יש את הדמויות שלהם, את הדמויות המתבגרות שלהם. המצב הזה, כפי שאתם רואים, הוא מצב שאצל, נגיד, 20% מהמתבגרות המתבגרים, אולי אפילו פחות, מתרחש כמו שאני מתאר אותו, בצורה גורפת מאוד. זאת אומרת שהורסים את כל הבית ובונים מחדש. זה אנחנו הכי אוהבים לעשות. למה? כי אז אנחנו מתכננים את הכל בדיוק כמו שאנחנו רוצים. אבל אני חושב שאין לכם תקציב. ואתם אומרים, רק נחליף את הקרמיקה, ופה נוריד את הקיר, פה נקנה מיטה, פה נחליף חלון, פה נעשה הצגה, כאילו שזה אבן, אבל בעצם נשים קרמיקה שנראית דמויית אבן וכן הלאה. אז אתם מרוצים, אבל אתם מרוצים פחות. ואתם מרגישים פחות שזה אתם, כי אם היה לכם יותר תקציב, הייתם... אותו דבר זה המתבגרת, וזה בדיוק משל טוב לגיל ההתבגרות. רוב המתבגרים לא עושים רמונט מושלם. הם עושים חלקי, וגם הם מרגישים חלקי בהתאם. חלקי אינדיבידואציה, חלקי דיפרנציאציה, חלקי עצמאות, וכתוצאה מזה גם שהוא בן 40, אבא שלו אומר, הרבה זמן לא ראיתי אותך, והוא אומר, אני עסוק, אני עכשיו זה, אני נוסע לפה, אני נוסע לשם, הוא אומר, כן, גם החברים שלך עסוקים והם רואים את ההורים שלהם, והוא מקבל התפרצות זעם על אבא שלו, אוקיי? זה התבגרות חלקית. למה הוא מקבל התפרצות זעם? כי אבא עדיין יש לו כניסה לתוך המוח. כניסה, זה המשמעות שאין דיפרנציאציה. זאת אומרת, בן אדם עצמאי ובן אדם נפרד, הוא כל כך נפרד שהוא לא הולך לראות את אבא שלו בכלל. והוא עסוק בעניינים שלו ולא חושב בכלל על אבא. אבל לאבא יש אחיזה עדיין במוח, משום שהכתובות כולם לא נמחקו לחלוטין. ואבא אומר, זה שלי, תחזיר לי את זה. מה שלך, מה שלך, הדימוי העצמי שלך הוא שלי. מה שאני אומר עליו זה מה שמתקיים, כמו בבובות וודו. ואז אנשים רגישים כלפי ההורים שלהם וכלפי מה שהם אומרים וכלפי העמדות שלהם וכלפי מה שהם מרגישים, והם מפתחים תסביכי אשמה בגלל זה וממשיכים להיות קצת מתבגרים. רוב האנשים נמצאים בסטייט אוף מיינד הזה, זה פסיכונרוזה כזאת, בגלל כשלים מסוימים בגיל ההתבגרות. אבל אם ההתבגרות מתרחשת בצורה טובה, לפחות אפשר לצאת מהבית ולהתחיל לתרום לחברה ולהיות חלק לחברה עם זהות חדשה. החלק הקשה, כפי שהבנתם בתיאור הזה, זה ההתרוקנות. ההתרוקנות היא החלק הקשה והחלק המסוכן. שם אפשר ללכת לאיבוד. שם יש המון תסכול
שם לא יודעים כלום, שם יש רגשי נחיתות קשים מאוד, שם מרגישים פשוט רע, אוקיי? מרגישים פשוט רע, אבל אם הילד נמצא במשפחה בריאה וההורים שומרים עליו, אם החבר'ה, אם הילד גדל בחברה בריאה, אם הילד הייתה לו ילדות בריאה, אז יש לו את הידע, יש לו את היכולת ליצור את מה שהוא ויניקוט קורא אילוז'ן, שיהיה בסדר, למרות שהוא מרגיש לא בסדר. מרגיש מאוד לא בסדר, אבל יש לו תחושה שבסופו של דבר יהיה בסדר. אז הוא ממשיך ללכת במנהרה החשוכה ומחפש את נקודת האור שממנה הוא יכול להגיע חוצה. באמת שהרבה מתבגרים הולכים בחושך והם לא יודעים לאן הם הולכים. אנחנו שומעים את הטקסט שלהם בטיפול למי שמקשיב בבית, לא שומעים כי לא מדברים עם ההורים, בוודאי לא, לא, אנחנו לא שומעים את הטקסט הלא מודע בבית. אבל בקליניקה יש לנו את הזכות לשמוע את הלבטים ואת התלבטויות ואת המחשבות של איך להגיב, את התחושה של החוסר אונים והפירוק והמון המון סימני שאלה שעולים והמון השוואות ומי אני ומה אני ומה אני אבחר ומה זה אומר אם אני כזה ומה זה אומר אם אני כזה ומתחילים לשפוט תופעות במציאות ונסות להבין הממשות כשבן אדם ריק, כשבן אדם ריק הוא סובל מהפרעה מאוד קשה בהכרח בביסות חושי ובביסות רגשי. אין לו כלום על בסיס מה הוא יבסד את עצמו. זה שמתבגר מסתגר או נדבק לאיזה משהו אינטנסיבי כמו חבר שמוביל אותו, זה כדי לבסט את עצמו. כי ברגע שמתרוקנים אין אוריינטציה, אין צפון ואין דרום, אין מותר ואין אסור, אין אני ואין אתה. זה מצב מאוד מאוד מסוכן. מתבגרים, נסגרים במיטה, הולכים עם כובע, שמים אוזניות, מורידים את הראש למטה, נמנעים ממגע. יש להם הפרעה בביסות חושי. בהרבה מובנים, בגלל שכל הפילטרים הם זרקו אותם, כי הם רוצים להיות רק הם עצמם, אז כעת הם ערומים לגמרי. אז המצב הזה הוא מצב של סבל, הוא מצב של תסכול, המצב של ההתרוקנות, הוא מצב שיש בו המון המון אי ודאות וחרדה. המתבגרת והמתבגר במצבים האלה הם מאוד מאוד פגיעים. אפשר לנצל אותם בקלות, להעליב אותם בקלות, להכאיב להם בקלות, לגרום להם לחרדה מאוד קשה, לגרום להם לטראומות, זה כמעט, ההתבגרות היא כמעט טראומה מעצמה, בעצם ההתרוקנות הזאת. עכשיו נראה מה קורה שהדבר הזה נפגש עם חומרים פסיכואקטיביים. הרגע, הלא רגע, עם השבועות, הימים, השעות הקשים האלה, נפגשים עם חומרים פסיכואקטיביים. אני אדבר רק על אירס, נסיק מסקנות אחר כך לגבי דברים אחרים, כי זה מה שמטריד אותי. זה מה שבדרך כלל גם יטריד אתכם שמדובר במתבגרים נורמטיביים בעצם, כן? המתבגר אומר, או המתבגרת, מה הבעיה? אני מעשן, פתאום נהיה לי טוב. נהיה לי נעים בגוף, נהיה לי נעים בראש, נהיה לי נעים בסביבה. האור פתאום נסבל, מוזיקה כיפית. הבושה נעלמת, האשמה יורדת, דימוי עצמי משתפר. אני מתחיל לצחוק, נהיה לי חשק לחיות, נהיה לי תקווה, נהיה לי חשק מיני. אני נהיה אסרטיבי, אני נהיה יצירתי, הכל אחלה. אני מתחיל לתפקד, אני נהיה בן אדם. הוא מקבל בחזרה את הבן אדם שהוא איבד. לפני כך וכך זמן, הוא הופך עוד פעם להיות ילד, אבל בניגוד למה שקורה בהתבגרות, הוא לא מרגיש בעיה עם זה שהוא ילד. הוא לא מרגיש בושה בזה שהוא ילד. אבל הוא חוזר להיות ילד ומרגיש טוב. למחרת, חומר מתפזר, אחרי כמה שעות, חוזר בחזרה לתוך כובד, היסוס, בלבול, כבדות, והסבל הרגיל של סטלנים, כשהם לא מסטולים, זה פשוט איזה מין סוג של אנדוניה. אנדוניה. אנשים יכולים לעבוד, לדבר, להיפגש, ואין בעיה מהבחינה הזאת לתפקד, אבל לא כיף. לא כיף. שום דבר הוא לא כיף. עושים כי משהו בראש אומר שצריך. שליטה מוחלטת של הסופר אגו. האגו לא נמצא באותו רגע ולא מצליח לעשות את אותו אידיאל פסיכואנליטי של אינטגרציה בין עיקרון העונג לעיקרון המציאות. רק עיקרון המציאות עובד. וזה אומר בעצם שמי שמתפקד בצורה כזאת בלי הנאה, ירצה מהר מאוד לחזור בחזרה לחומר כדי לגרום להנאה להיכנס שוב לתוך התפקוד שלו. בתהליך של ההתרוקנות הזאת שמתבגר פוגש חומר, הוא מוצא כאילו פתרון פנטסטי. מוצא פתאום את קרן האור הזאת שהוא חיפש, והיא באה כל כך מהר. אבל קרן האור הזאת, היא מרמה אותו. היא גורמת לו לתחושות תלושות, שניתנות לו במתנה.
בעוד האישיות שלו באותו רגע היא מפורקת. האפקט הבעייתי ביותר של הגראס זה שהוא מפחית את התסכול לאפס, הוא מייתר את התסכול, משום שהוא מגיש את ההנאה, את עיקרון העונג במלואו, בכל סיטואציה כמעט ובכל מצב. המחקר אומר ששימוש אינטנסיבי בגראס גורם להתפרקות של קשרים אסוציאטיביים, וכתוצאה מזה לבעיות זיכרון. אוקיי? עכשיו, אם אני אגיד את זה לנער או נערה שאני מטפל בהם, הם יגידו, עדיף בלי זיכרון. אני לא מבין מה הרעיון של לזכור. מה הם צריכים לזכור? הם רוצים לשכוח מהכל בעצם, הכי כיף בעצם. לא לזכור, לא לזכור. אבל אנחנו צריכים לתת לממצא המדעי הזה אינטרפטציה פסיכואנליטית. והאינטרפטציה הפסיכואנליטית קוראים לה התקפה על החיבורים. זה לא רק שהקשרים האלה בין איפה הייתי עכשיו, מה עשיתי אחר כך, איך פותרים משוואה ריבועית, באיזה שנה התרחשה עלייה שלישית וכן הלאה. זה לא רק שהקשרים האלה הם קשרים שאו נמחקים או דוהים מאוד מהר אחרי שלומדים אותם, כן? זאת לא הבעיה. עם זה דווקא אפשר אולי להסתדר אפילו יותר טוב, אולי הם צודקים מהבחינה הזאת, שהדחקה תעבוד יותר בקלות. הבעיה היא שהקשרים העמוקים מתפרקים. הקשר העמוק עם האובייקט, הקשר של התלות, הקשר עם העצמי, הקשר עם הזהות, הקשר עם התרבות, הקשרים העמוקים האלה הם דוהים, וכתוצאה מזה נשאר הסלף ריק לחלוטין, אין לו יותר אובייקטים, הוא לא מפתח נאמנות עמוקה, והוא לא מוכן לסבול בשביל שום דבר. גיל ההתבגרות זה טירונות, לומדים לסבול. לומדים לסבול, והילד בעצם מכין את עצמו לחיים לאותם רגעים שבהם הוא יהיה מתוסכל, הוא יצטרך לעבוד קשה, עבודה שחורה, הוא יהיה בודד. ילד שעושה את העבודה הזאת הוא מסוגל לנדוד ממקום למקום, בלי מקורות עונג, בלי מקורות מים, בלי מקורות צל. הוא רואה את הסבל כחלק שהוא לפעמים בלתי נפרד מהחיים, וכתוצאה מזה אנחנו מקבלים מתבגר שאפשר ליצור איתו קשרים עמוקים. מתבגרת שהיא נאמנה לתרבות שבתוכה היא חיה, היא נאמנה לסביבה שלה, כי אי אפשר להיות נאמן אם הסף תסכול שלך הוא אפס. אי אפשר להיות נאמן אם אין כוח סבל. אי אפשר להיות נאמן אם אתה לא יכול להחזיק קשר ולהגיד, אני לא ארפה ולא משנה כמה שאני אסבול. כשבגיל ההתבגרות מתחיל התהליך הזה, כי הילד הוא חלש מהבחינה הזאת. אנחנו לא מצפים ממנו להיות יותר מדי נאמן. ילדים אפשר להסיט אותם בדקה וחצי, נגד אמא, נגד אבא, כמו שאנחנו לומדים היום בבתי המשפט. אבל אי אפשר להסיט פוסט מתבגר. זה הרבה יותר מסובך, כי הוא כבר עבר את התהליך של אימפרינטינג, שהוא לא attachment רגיל, הדוני, להורים שמפחיתים חרדה. הוא עבר תהליך של החלטה מבפנים להיות נאמן למשהו, ועכשיו הוא מוכן לסבול בשביל הדבר הזה. ברגע שאנחנו מכניסים את החומר, התהליך כולו נעצר. כל התהליך של ההתבגרות נעצר, ואנחנו הולכים אחורה לסוג של רגרסיה אוראלית. מרגישים נעים, לא מרגישים אשמה, לא מרגישים תמריצים, לא מרגישים בדידות. ההתנהגות ממשיכה לפי האוטומטים שנרכשו בחוויון עד לגיל ההתבגרות, כלומר איזושהי פעולה קונבנציונלית שנעשית מתוך תבניות קונבנציונליות של שיתוף פעולה למען ההישרדות האישית, האנוכית מאוד, וזהות למעשה לא מתפתחת. אילן בחר, זיכרונו לברכה, טען טענה פשוטה ומעניינת. הוא אמר, היום השימוש בסמים, בזמנו זה היה, כן? היום השימוש בסמים הוא לא מרד. היום השימוש בסמים הוא בריחה מהמרד. המתבגרים של היום, הם לא משתמשים בסמים בשביל להגיד, בוא נשנה את התרבות. בוא נעשה תרבות אחרת. הם משתמשים בסמים בשביל להגיד, קשה לי להרגיש שאני רוצה לשנות את התרבות. ואני לא רוצה להרגיש את ההרגשה הזאת. הם משתמשים בסמים בשביל לדכא את הדחפים של האינדיבידואציה, את הדחפים של פיתוח הסלף, את הדחפים המחאתיים שיש להם כלפי הסביבה, את היוזמות שלהם לשנות דברים, את היוזמות לדיפרנציאציה. התמכרות בסופו של דבר זאת רגרסיה אוראלית. וכשנערים ונערות משתמשים בסמים, הם מוותרים על הנפרדות מההורים שלהם, והם בעצם חוזרים לתלות מאוד מאוד אינטנסיבית בהורים שלהם, תלות שהיא יותר אינטנסיבית מתלות של ילד בחוויון. זאת אומרת, הם לא חוזרים לגיל 9 או 8 או 4 או 2, הם חוזרים לגיל 0. הם למעשה חוזרים לרחם. הבעיה בהתמכרות לסמים זה חזרה לרחם. זה פירוק כל הקשרים ההתפתחותיים עד לאותו שלב התפתחותי,
וחזרה אחורה. הדיפרנציאציה מופסקת לחלוטין. עכשיו נשאלת השאלה, איך כשהם מתעוררים מהמצב הזה, הם לא אומרים לעצמם, יו, איזה מצב רגרסיבי, מטופש הייתי. האמת שלפעמים הם כן אומרים את זה, אוקיי? לפעמים הם כן אומרים את זה, ואם הם אומרים את זה, אז יש לנו בסיס לנהל את השיחת מוטיבציה המסובכת הזאת, כן? לגבי האם הבושה הזאת היא אומרת לנו משהו, איזשהו קול חשוב, אז ניקטת על עצמך, אז אמרת דברים לא לעניין, הזדעקת כמו טמבל, אז אמרת ככה לאימא, שזה לא מה שנורא בעצם, אבל הקול הזה הוא קול פנימי של האגו שמתבונן על עצמו ואומר, בואי נה, מה אני עושה לעצמי? אני הופך להיות תינוק, אני מאבד כוח, אני מאבד הישגים, אני מאבד שאפתנות. אז הקול הזה מושתק על ידי שחטה נוספת, והיא באמת מצליחה להשתיק אותו. אין שום בעיה. התמכרות מתפתחת כשיש מאבק ורוצים להפסיק את המאבק לחלוטין. לכן יותר קל לעשן כל יום מאשר פעם ביומיים. אם מעשנים פעם ביומיים, יש לכם יום אחד טוב, יום אחד רע, יום אחד טוב, יום אחד רע. אם מעשנים יום, כל יום, אז הכל בסדר. לכאורה הכל בסדר, לפחות בהתחלה. עכשיו מתרחש תהליך. מרגע שמתחילה התמכרות, מתרחש תהליך. המצב לא נשאר כך באופן קבוע. סליחה, באתי את חוט המחשבה. כן, לא, אני רציתי להכניס עוד משהו. סליחה. הייתה לי אסוציאציה, אבל תכף אני אגע בה. הדבר נוסף שמבלבל אותנו, כשאנחנו ניגשים לניתוח הבעייתיות שבשימוש אינטנסיבי, הוא שהיום אנחנו רואים הרבה אנשים שהם אגב לפעמים באמת חולים ויש להם באמת כאבים ויש להם באמת קשיים או פוסט טראומה או כל בעיה אחרת או כפייתיות או הפרעות חרדה או דכדוך, ועישון במינון סביר עוזר להם לשרוד את הסיטואציה הזאת, אוקיי? והמודל הזה הוא הולך ומתרבה והוא קיים בכל מקום, ולכאורה הוא למעשה בדיוק אותו מודל שאנחנו עכשיו מעבירים עליו ביקורת ומסתכלים עליו בבעייתיות מסוימת, שאומר הנה יש אנשים שמעשנים כל יום ולא פעם אחת, מלמדים אותם לעשן כל 3 שעות או כל 4 שעות, והם אנשים יצירתיים והם אנשים שתורמים לחברה, ובוודאי שאנחנו לא נבוא להם בשום טענה שהיא. אז מה ההבדל בין זה לבין ילד שמסתובב עם קצת חומר בכיס מדי פעם מעשן, או קצת חשיש מפורר בצד וחוזר אחר כך ללימודים או למסיבה או מה שזה לא יהיה? מה למעשה ההבדל בין הדברים האלה? אז ההבדל הוא בדיוק בין להשתמש ולהשתמש לרעה. כשאדם לומד להשתמש במריחואנה, בקנאביס, כדי להפחית כאב, הוא לומד להשתמש במינונים מסוימים. המינון הוא מאוד משמעותי. אתם יושבים לאכול ארוחת ערב ושותים יין. המינון הוא מאוד משמעותי, מה שאתם כוס אחד או חצי בקבוק וודקה. כאן זה איזשהו תמריץ למצב הרוח, ומשהו שמפזר קצת דאגנות ורגשי נחיתות ומאפשר קצת שיחה, ופה זה סוג של הרס הערב המוחלט, והרס הקשרים והמוסר והכל. זאת אומרת, השאלה הנשארת שמשתמשים בסמים, כמה מציאות שורדת אחרי השימוש בסמים. השימוש הרפואי בקנאביס אומר, אנחנו ניקח מינון שמפחית את הכאב ומבסט רגשית קצת. משהו שדומה למה שהיינו מצפים שה-SSRI יעשה, הוא לא עושה את זה מספיק טוב. אז נכנס גם הקנאביס לתמונה. אנחנו לא נשתמש ביותר מזה. וכתוצאה מזה, הקשרים לא מתפרקים לחלוטין. כלומר, עדיין חשים רמה מסוימת של חרדה, עדיין חשים רמה מסוימת של אשמה, עדיין יש מוטיבציה לעשות דברים, כי זה לא מספיק. אם אדם מעשן קנאביס רפואי מסיבות רפואיות, ומה שזה עושה לו זה תחושה שהוא עכשיו יכול לשבת מול חוף הים ופשוט לעשן כל היום, ובעצם הכל בסדר. אם הוא מתוקצב והוא לא צריך לעבוד, עדיף לו להישאר במצב כזה. אז הוא מכור בצורה בעייתית מאוד, משום שהוא חיסל את התמריצים שלו להתפתח. כשמדובר בבן אדם מבוגר, מבוגר מאוד וחולה, אולי זה לא משנה, אולי זה הזמן שאפשר להתמכר. להיות מכורים לסמים או להירואין או מה שזה לא יהיה, אין שום בעיה עם זה. אבל כשמדובר בנער, אנחנו לא יכולים לצפות מאף נער או נערה
שנמצאים תחת הלחצים הפסיכולוגיים הקיצוניים האלה לעשות שימוש במינונים סבירים בקנאביס, אם בכלל אפשר לדבר על מינון סביר. הם סובלים מכאב רב, והדבר היחיד שיגרום להם לסבול את הכאב הזה זה העובדה שלא נפחית להם את הכאב, שלא יהיה להם שום אפשרות להפחית את הכאב. כל אחד ואחד מהם צריך להתמודד עם התחושה של הרקנות ועם בעיית התסכול החריף ועם רגשי הנחיתות ועם הבושה ועם כמויות של האשמה. במקום זה נוצרת היום למעשה תרבות שלמה של מתבגרים ואנשים צעירים שאני חושב שהולכת ומתערבבת לאט לאט. כלומר, עד לפני 10 שנים האח בן ה-23 ישן מריחואנה, ואוי ובוי אם אחיו בן ה-15 היה מעיז לקחת, או אחותו. זה היה חמור מאוד, זה היה משבר. הגבול הזה, אם הוא היה נחצה, זה היה מאוד מאוד קשה. אבל לדעתי הגבול הזה היום הוא כבר נחצה. כלומר, השימוש שהדור הצעיר עושה, דור ה-Y או ה-Z או ה-X, מה שזה לא יהיה, בני 23, 25, 30, שימוש שהוא חצי מסיבות, חצי לא מסיבות, והשימוש שמתבגרים עושים, מתחילים להתרבב אחד עם השני, ואנחנו עדים בעצם לדור שלם של סטלנים. דור שלם של סטלנים, שהם סטלנים שרובם עובדים, משרתים את המדינה בצורה כזאת או אחרת, תורמים לקהילה ויש להם רצון להקים משפחה וזוגיות ולגדל ילדים, ורואים את עצמם אנשים נורמטיביים לחלוטין. והקול הזה שבא מהצד שלהם הוא הקול שבסופו של דבר מגיע למתבגר והמתבגרת, שאומר להם בעצם, הנה זה אפשרי. כל מי שייכנס היום לכיתה ט' או י' וידבר כנגד שימוש בסמים, ישמע את הטענה הזאת. יש לי חבר, יש חבר לאח שלי, מעשן כל היום, הוא עושה, הוא לומד, מה הבעיה בכלל? מה אתם רוצים מהחיים שלנו? ייפגש עם הקושי הזה. מהמקום הזה, אם אני מתבסס על ההסבר שעכשיו העליתי, אז אני אטען, תיאורטית לפחות, שמדובר באנשים שהשכבה התרבותית שלהם היא דקה מאוד, האכפתיות שלהם מהמסורת היא קלושה ביותר, הם עסוקים בניהול ובביסות רגשי רוב הזמן, הם עובדים בצורה מינימלית ביותר, הם תורמים את המינימום שהם יכולים לתרום, כי רוב האנרגיה שלהם, בוא נגיד רוב תשומת הלב והמוטיבציה שלהם, מרוכזת בלווסת את עצמם מבחינה פסיכואקטיבית. שם בעצם הם נמצאים. זאת אומרת, זה למעשה תרבות הדונית, תרבות של הנאה. אלה אנשים שלא יעשו דברים שגורמים סבל. אלה אנשים שהנאמנות שלהם כלפי כל קשר תהיה מוגבלת בתחום השימוש בחומרים. כל עוד הדבר אפשרי תוך כדי שימוש בחומרים בסדר, מעבר זה לא בסדר. אלה אנשים שאם הם צריכים לעשות צעד בחיים שהוא דורש תסכול או סבל יוצא דופן, שהחומרים לא יכולים לעזור להם לעשות אותו, הם לא יעשו אותו, יעשו אותו מאוד ביטיות או יעשו אותו מאוד מאוד לאט. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים כאן, למרות שאנחנו יכולים לדבר על אנשים מחוננים ועל אנשים שיכולים לעבוד הרבה מאוד שעות ואנשים נורמטיביים, אנחנו מדברים על אנשים שהם לא אינדיבידואליים בתפיסה שלהם, הם לא מובחנים בתפיסה שלהם, הם לא אחראים מבחינה חברתית, הם עושים את מה שהם מצליחים לעשות בקלות ולא עושים את מה שהם לא מצליחים לעשות בקלות. זה למעשה האדם שנוצר, הסטלן החדש, כשבעצם הראייה של אנשים במצב הזה, אני לא אומר שכל כולם כאלה, אבל הרוב, הראייה של אנשים כאלה היא ראייה מאוד מאוד קצרה. התרבות שבתוכה אנחנו חיים היא מכילה, היא מכילה סטלנים, אין לה שום בעיה, יש מקום לסטלנים, היא מכילה אותם. כמו שתרבות של פועלים מכילה פועלים, פועל עושה את העבודה שלו והולך לישון, זה מה שרצו ממנו בחברה התעשייתית, לא רצו שהוא יהיה אינדיבידואל, לא רצו שהוא יחשוב בצורה עצמאית. התרבות של הסטלנים מייצרת תרבות של פועלים חדשים בתוך חברות שאולי דורשות כוח אדם מיומן יותר ואינטליגנטי יותר ומחונן יותר ושמוכן להקריב את עצמו, אבל לא אנשים חושבים ולא אנשים אינדיבידואליים ולא אנשים שמובילים תרבות ולא אנשים שיכולים להציל תרבות ולא אנשים שיכולים לתת מעצמם באמת, כי אין להם מספיק לעצמם. זאת אומרת שסטלנות אינטנסיבית בסופו של דבר מובילה אנשים להיות מה שאנחנו קוראים לזה בצורה שיפוטית אנשים קטנים. אנשים קטנים,
היא לא מזיקה, אנשים לא מתים מזה, אנשים לא מדרדרים לפשע מזה, אבל יוצרים אזרחים שיש להם מעט כוח להתמודד ולעשות שינויים בחיים. זה המצב שבו אנחנו נמצאים. מדוע המדינה או המדינות מאפשרת, אם ככה, למריחואנה לגלוש מחוץ לגבולות החוק בצורה כזאת? אני מניח, הנחה שלא נעים לי להניח, שמישהו הבין שם למעלה, ומי שהם הבין שם למעלה, שזה דווקא לטובת העניינים שאנשים יישנו. זה לטובת העניינים שאנשים יישנו, וזה לטובת העניינים שאנשים ישתמשו בריטלין, וזה לטובת האנשים שישתמשו, אנשים ישתמשו ב-SSRI, כי יש המון המון אנשים, ויש המון המון עבודה שצריך לעשות. אנשים עובדים יותר בשקט ובצורה מרובעת ורוטינית, כמו פועלים, אם יש להם SSRI זמין, ריטלין ומריחואנה. שילוש הזה עושה את העבודה. אבל מהתיאור שהעליתי כעת, מסתברים שני דברים. אנחנו מגדלים רובוטים. אנחנו מגדלים רובוטים עם חומרים פסיכואקטיביים. בן אדם נהיה רובוט, לא אדם במלוא מובן המילה. והדבר השני, שהאמירה שלנו בסופו של דבר, אפילו מול המטופלים, בהקשר של חומרים פסיכואקטיביים, צריכה להיות קודם כל אמירה ערכית, ולא אמירה לא פסיכואנליטית ולא אמירה קלינית. כי מה שמכוון אותנו גם בעבודה הקלינית, זאת אידיאולוגיה. זאת אידיאולוגיה. אם אנחנו נבוא מהמקום הפסיכואנליטי או הקליני או פסיכודינמי או התנהגותי או EFT או מה שלא תקראו לזה, ומהצד שני תבוא נערה עם אידיאולוגיה, היא תנצח אתכם. היא תנצח אתכם. כי הפסיכולוגיה אמורה לשרת את האידיאולוגיה, לא להפך, לא להפך. איך אמר לואי אלטוסיר? האידיאולוגיה היא מכוננת את הסובייקט. האידיאולוגיה מכוננת את הסובייקט. רק אחרי שיש לנו אידיאולוגיה, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, עכשיו בוא נראה מה אנחנו עושים עם הפסיכולוגיה. אז יש אידיאולוגיה של דיפרנציאציה, הפסיכולוגיה היא פסיכולוגיה של דיפרנציאציה. בשבטים ובכפרים יש אידיאולוגיה של פחות דיפרנציאציה, אז הפסיכולוגיה שם משרתת פחות דיפרנציאציה. אנחנו צמודים לאידיאולוגיה. לכן האמירה שיש לנו אחריות להפיץ אותה, גם ברמה הטיפולית וגם ברמה של בני נוער, היא אמירה אידיאולוגית שאומרת, תבינו, אם נערים ונערות ישתמשו בסמים בצורה אינטנסיבית, ואם אנשים צעירים ישתמשו בסמים בצורה אינטנסיבית, הם לא יהיו חולי נפש. הם לא יצליחו בחיים. הם פשוט יהיו סוג מסוים של אנשים, הרבה יותר ילדותיים, הרבה יותר אגוצנטרים, הרבה יותר סגורים לרעיונות חדשים, יתקשו יותר לעשות שינויים. זה מה שאנחנו נקבל בעצם. ואם הם לא ישתמשו בחומרים פסיכואקטיביים, הם יחוו בצורה מלאה יותר את הפנימיות שלהם, הם יעשו אנשים אחראים יותר, חזקים יותר, בהרבה מובנים נמרצים יותר, והם יחזקו את עצמם מדור לדור, ואנחנו נוכל להישען יותר על האנשים האלה. השאלה שאנחנו נבוא לילד עכשיו ונשאל אותו, תגיד, אתה רוצה שאמא שלך תעשן סמים או לא תעשן סמים? אני עכשיו שואל את הילד החכם הזה של פרנזי, לא, זאת אומרת, ילד יגיד, בטח שלא וכן הלאה, לא, אבל אני אגיד לו, תשמע, רגע, אל תגיד לי לא, תבין משהו, היא יותר נעימה שהיא מעשנת. אמר לי איזה אבא אלכוהוליסט, הילדים שהם לא יודעים מה הם מריחים, קטנים, שהם מריחים את האלכוהול מהפה שלהם, יודעים שהיום יהיה להם כיף. היום יהיה סיפור, היום יהיה צחוקים, היום יהיה דגדוגים, היום אני אעשה להם סכמח, יהיה להם כיף. כשהם לא מריחים אלכוהול, הם הולכים לאופר שתספר להם סיפור. כי הם יודעים שלא מקבלים מני כלום. אז מה עדיף? שאלה קשה. אז אנחנו שואלים את הילד החכם, תגיד לנו, מה עדיף? אמא תעשן או אמא לא תעשן? אם אמא מעשנת, היא זורמת, היא רגועה, היא נחמדה, היא צוחקת. זה נכון שהיא לא כל כך זזה מהספה. לא פשוט לעשות סלט עם כוס ברקה חדק דק עם בצל וזה, אבל אולי בכל מקרה לא הייתה עושה כשאנשים מסתולים, כן? הכל זורם בכיף. או שאתה רוצה אמא עצבנית, קצרה, צורחת, אמנם הסלט נקי ומשפשפת אותך טוב במקלחת, כי הכפייתיות באה במקום החומרים, מה אתה מעדיף? עם מי אתה מעדיף בעצם לגדול? אז אם אתם שואלים אותי בתור ילד, התשובה שלי היא כזאתי, אם אני צריך לשאות איתה ערב אחד, אני מעדיף שהיא תהיה מסתולה. אבל אם היא צריכה לגדל אותי כל החיים, אם היא צריכה לתת לי משמעות לחיים, אם היא צריכה ללמד אותי להתמודד עם אתגרים,
אם היא צריכה להראות לי דוגמה של איך מכילים סבל ותסכול, אם היא צריכה להראות לי מה הכוח והעוצמה של קשר היסטורי עמוק, מה הכוח שיש בזה. אני לא רוצה שאמא שלי תהיה מסתולה, כי אז היא יושבת ולא משנה מה בא בטלוויזיה ולא משנה מה יש במוזיקה ולא משנה אם היא מתקשר אליה, הכל סבבה, הכל סבבה, מוסיפים קצת חומר וזה מסתדר, זה זורם. אוקיי? אז אני בתור ילד אומר לכם שאם אני צריך לקום איתה ולעבור איתה את כל החיים, את כל מוראות החיים, ואני רוצה לגדול כמו בן אדם חזק ומרוכב ועשיר פנימית, אני לא רוצה שהיא תהיה מסתולה, ואני מוכן לקבל מכות גם ממנה, ואני מוכן להתמודד עם העצבנות שלה, ובלבד שאני ידע שהיא נאמנה לי, גם אם קשה לה. זאת הבחירה שלי. ואנחנו מהמקום הזה באים לנערים, והשיחה שלנו מתחילה ב, אתם תבחרו איזה בני אדם אתם רוצים להיות. אתם בגיל 25 תהיו אנשים, תעמדו על הרגליים ואתם תעבדו, גם אם אתם תעשנו. אנחנו לא נשקר לכם. כמו שאתם רואים אנשים אחרים, אבל בתוך הקופסה הזאת יהיה משהו אחר לחלוטין. אם אתם תעשנו, יהיו הרבה פחות סינפסות משמעותיות. הרבה פחות רספטורים משמעותיים. הרבה פחות מורכבות. הרבה פחות עומק. הרבה פחות ידע היסטורי, הרבה פחות ידע רוחני, הרבה פחות theory of mind. אתם בוחרים להיות אנשים קטנים, תעשנו, אם זה מה שאתם רוצים. ואתם גם יכולים להוסיף להם, אחרי שתבנו את העיר הפנימית, את העולם הפנימי שלכם, ותרצו קצת לשים פטרוזיליה, אין בעיה עם זה. אבל קודם כל תבנו את עצמכם. תודה רבה על ההקשבה. אני אשמח, אם תשתפו אותי שאלות, בהערות, בתרומות, בבקשה. האם אתה כאילו רואה הבדל גדול בין זה לבין התמכרות למסכים? כאילו, או שזה בגדול אותו דבר? לא, זה לא אותו דבר. למרות שלמסכים יש התמכרות, יש גם לא התמכרות למסכים. אסור לשכוח שבמסכים מתרחשים הרבה מאוד דברים. כשנער או נערה משתמשים בסמים, אנחנו פחות או יותר יודעים מה קורה להם במוח, גם רואים להם על הפנים, שהם משתמשים במסכים, זה פחות ברור מה שמתרחש בין המסכים. אז זה מאוד מאוד אישי, לא צריך, מילה מסכים גם לפעמים קשה לי, כן? למרות שגם אני משתמש ואני מודה, כן? דברים מורכבים בתוך המסכים, יש אתגרים בתוך המסכים, יש שלבים התפתחותיים בתוך המסכים. יש אינטראקציה בינלאומית תוך מסכים, זה לא קורה במצב הסטלני. אבל כמובן שיש התמכרות. אני חושב שהתמכרות למסכים יכולה להגיע למצב קיצוני של עצירה, עיכוב התפתחותי, אבל אני חושב שאין לה את הכוח ההדוני שיש לסמים, ולכן היא לא יכולה להציע אלטרנטיבה שתגרום לסטייה בהתפתחות. היא כן יכולה לעצור התפתחות. כלומר, ילד בגיל התבגרות, ילדה, יכולים לעצור את ההתפתחות שלהם, כלומר, לא לחשוב על מה שמתרחש ולא להתמודד, ולחיות בתוך הפנטזיה ועולם האשליה שיש להם במשחקים השונים, משחקי המחשב. אבל ברגע שהם יצרו את זה, הם יזרקו שוב לתוך העולם הזה מחדש. אז הם כאילו ממתינים באותו רגע ומרגיעים את עצמם כדי שהם יגיעו למצב שבו הסביבה תשתנה ויהיה פחות כשל סביבתי, ואז הם יוכלו להתבגר. המתבגר הוא מאוד רגיש לסביבה, והוא מהר מאוד בסביבה לא מתאימה, הוא מפסיק להתפתח, הוא עוצר. אבל זה לא בהכרח התמכרות. מה אתה יכול לומר לנוער קצה? ילדים שבעצם החיים שלהם, אין להם שום זיכרון של משהו שהוא חוץ מסבל וכאב. זאת אומרת, אין אפילו למה לחזור, כאילו, כי הזהות שלהם היא רק זאת כמעט. איך איתם אתה יכול לדבר ו... לעודד אותם, כאילו לראות מציאות אחרת, שאין להם את זה בשום מקום, לא בגני ולא בעברה הבינדורית. אנחנו נבחין בילדי הקצה האלה בין פסיכופטים
לילדים הפרעות נרציסטיות וגבוליות. אם מדובר בילדים פסיכופתיים, זאת אומרת שההתפתחות הרוחנית שלהם יצרה בגיל מאוד מאוד צעיר, והם חסמו את יצירת הקשרים הראשוניים, ולכן הם מאוד מאוד קרובים לאופי החייתי של האישיות שלהם, והם טעונים בסדיזם כלפי כל מה שנקרא בן אדם. הם ילדים שזקוקים לשיקום כדי לחדש את התלות בסביבה הראשונית. זה דבר מסובך מאוד, יש לנו מעט מאוד דוגמאות לזה בארץ ובעולם. אנחנו חסרי אונים, גם החוק מגביל אותנו בטיפול נכון בילדים פסיכופתיים. כשמדובר בילדים הפרעות נרסיסטיות, ילדים פגועים, ילדים שעברו התעללות, ילדים שהוקו, ילדים שחיו בסביבה מופקרת, אלה ילדים שספגו את המסורת, היא כולה נמצאת בפנים. זה לא צריכים לשבת עם ספר, כן? הילד הוא כל כך, הוא כל כך רגיש, הוא כל כך צמא לידע שהמוח שלו פשוט סופג את הכל. למרות שאנחנו לפעמים לא מודעים לזה, שילד מסתובב ברחוב, הוא סופג אינפורמציה כל הזמן ומרבד את, את הלא מודע שלו, וכתוצאה מזה מה שיש לו ומה שיש לילד שגדל עם הורים הכי מחונכים והכי חנונים, זה בדיוק אותו דבר. העניין הוא שהילד עם הנרסיסט או הילד הגבולי הוא בקונפליקט עם המסורת, משום שההורים שלו לא יושבים נוח בתוכה, והם לפעמים גם שונאים את המסורת הזאת. לכן הוא לא יודע אם להיות נאמן למסורת או לא להיות נאמן למסורת. אם הוא נאמן למסורת הוא בוגד בהורים שלו, ואם הוא לא נאמן למסורת הוא נשרק לחלוטין, והוא צריך לעבור לסביבה וריאנית, ששם יש קודים לא מסורתיים, מצומצמים מאוד. זה כסף, כוח, נקמה, סדיזם, סקס וכאלה דברים. הכל מצטמצם למעט מאוד רספטורים. זה בעצם המשמעות של לחיות בתוך סביבה עבריינית, ולכן אני חושב שהילדים האלה הם צריכים לזכות בהתייחסות גם בסביבה תומכת, יכולה להיות גם אמבולטורית, סביבה בתוך הקהילה עצמה, הם צריכים לזכות ביחס דינמי, אנליטי, עמוק לקונפליקטים של הזהות שלהם, כדי שהם ירשו לעצמם להתפתח בתוך התרבות בלי להרגיש שהם בוגדים בהורים שלהם. והם פשוט בלעו הרבה פרדוקסים בלתי פתירים. בבקשה. מגנים על איזושהי תרבות שהיא הייתה שלנו פעם, אבל היא לא תהיה של הדור הבא, וגם לא תהיה של הדור הבא, וגם לא תהיה של הדור שאחריו. ובעצם התרבות של הילדים, של הילדים שלנו, תהיה התרבות של ההורים שלהם. וכך גם הלאה וכך גם הלאה. זאת אומרת, אנחנו נלחמים פה על שמירה של איזה שהם ערכים ואיזושהי תרבות שהייתה שלנו, ואולי היא לא תהיה של הדור הבא. כן. השאלה אם המלחמה הזאת מוצדקת ואם היא הכרחית בכלל. כן. קודם כל, את צודקת. באמת יש שינוי גורף, וההיסטוריה מתהווה. ואני חושב שהמצב הזה שמתרחשת בעצם כמעט לגליזציה מהסוג הזה היא תהליך היסטורי משמעותי ביותר, ויום אחד ידברו עליו ויתעדו אותו וילמדו אותו בתולדות החומרים הפסיכואקטיביים, בתולדות התרבות האנושית. אני חושב זאת אומרת, הגלישה של החומר לרחובות בצורה הזאת היא חלק מתהליך של, כמו שרמזתי פה, של רובוטיזציה ומכניזציה של האדם, שיש איזושהי סיבה לתרבות להעדיף אותו, ולכן היא גם מאפשרת אותו ובאמת לא נלחמת בו. והתהליך הזה הוא התרחש על אפנו ועל חמתנו, אוקיי? אנחנו מיעוט, מיעוט זעום בעצם, כן? גם אנשים שלא נאבקים למעשה מוותרים. הדבר הזה פשוט מתרחש, ובעוד 10 ו-20 שנה התהליך יהיה יותר קיצוני ויותר קיצוני. אני לא רוצה להיות פסימיסט, בוודאי לא איזה סוג של עתידן, אבל אני חושב שהדיאלקטיקה היא חייבת להישמר בתוך התהליך, ואנחנו נמצאים פה כי אנחנו מאמינים במשהו. אנחנו לא נמצאים פה כי אנחנו הרוב, זה לא משנה בכלל, ואנחנו לא נמצאים פה כי אנחנו דווקא אנשי בריאות הנפש, יש אנשי בריאות הנפש שזה לא מעסיק אותם בכלל ושחושבים אחרת. אנחנו מאמינים במשהו ולכן אנחנו נשארים פה, ומי שמאמין במשהו, זה לא משנה אם הוא לבד או מצטרפים אליו עוד מיליון. הוא צריך להילחם בשביל מה שהוא מאמין בו, ולבחון טוב טוב את האמונות שלו שוב ושוב, ובשביל זה אנחנו בעצם נמצאים כאן. כשאנחנו באים לנערים, אנחנו באים עם אמונה, משום שהם מחפשים אמונה. אם אנחנו נדבר בשפה רפואית, אם אנחנו נדבר בשפה מקצועית שיפוטית, אף אחד לא יקשיב לנו. הנערים והנערות הם מוכנים להקשיב כי הם מרגישים שאנחנו מאמינים במה שאנחנו אומרים, ואנחנו מרגישים את זה ובוחנים את זה על עצמנו.
וכשנער או נערה רואים איש מקצוע או אשת מקצוע שבאה מכיוון כזה, אז הם מקשיבים והם יכולים ללמוד והם יכולים לבחור דרך. אז בתוך התהליך הגורף הזה יש גם תהליכים אחרים. הסביבה היא כל הזמן דיאלקטית. כל הזמן יש בה קולות שונים ואנחנו צריכים לבחור לאיזה קול אנחנו מצטרפים. כן, אז זה גם תעדה, זאת אומרת, שנמצאת שם, ובמידה מסוימת היא גם נכונה, כי התהליך של הרגרסיה בשירות האגו, שהוא תהליך שבו אנחנו משתחררים מתבניות קונבנציונליות, רפיטטיביות שחוזרות על עצמם של תפיסה וחשיבה, בתהליך האומנותי הן צריכות למעשה להישבר ולהיפתח כדי שיתפתחו מוטציות אסתטיות, רוחניות, ואין ספק שברמה כזאת או אחרת לסמים פסיכואקטיביים, נגיד במאה, 200 שנה האחרונות, ואולי באלפי שנים האחרונות, יש תרומה משמעותית מאוד להתפתחות האומנות והתרבות האנושית הרוחנית. ויש כמובן תרבויות שבהן סמים ורוחניות זה פשוט דבר אחד, זה לגמרי הולך ביחד. ויש מקום לחקור ולהבין את ההבדל בין שימוש יצירתי לבין שימוש לטמטום. ואני בהחלט בעד לשאול את השאלה הזאת, היא שאלה מאוד מאוד משמעותית, ושנערים אומרים את זה, אני לא הייתי מוחק להם את התפיסה הזאת מהראש, והייתי מדבר איתם על זה שיש אפקטים כאלה ויש אפקטים כאלה, ובסופו של דבר הם נמצאים בגיל שהם צריכים להכריע אם הם רוצים לגוע בזה כדי להרגיש קצת יותר יצירתיים, כי אם הם היו מדברים עם רוב האומנים, עם רוב האומנים אגב, אז רוב האומנים היו אומרים להם, בהתחלה זה קצת עזר לי, אחרי זה זה כאילו לא היה משנה בכלל, ואחרי זה זה התחיל בכלל לטשטש אותי ולא ידעתי מה אני עושה. רוב האומנים זה מה שהם היו אומרים, כן? אז מה שהייתי אומר לנער, קודם כל שתבין משהו, שהחומר הזה הוא, קודם כל, לא כל יצירות האומנות יצרו מאומנים מסטולים, רובם לא יצרו מאומנים מסטולים, חלק מהם יצרו מאומנים מסטולים שלא היו נעשים אומנים אלמלא הסמים, נכון, אוקיי? וחלק גדול מאוד מאומנים מסטולים הפסיקו להיות אומנים בשלב מסוים, הפסיקו להיות יצירתיים, ופשוט יידרדרו לאן שהם יידרדרו, ואז תבין שהמפה היא לא פשוטה. זה לא שזה תרופת קסם, שאתה פשוט לוקח אותה ואתה הופך להיות בן אדם יצירתי, ואף לכל הכיוונים. אם אתה רוצה לחקור את החומר ואת השימושים וכן הלאה, ולראות באיזה מצב בדיוק, באיזה state of mind ורמת התפתחות, זה יתרום לך ליצירתיות ויוריד לך את היצירתיות, יש מקום לעשות את זה, אבל בגיל שלך זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי, משום שאתה רעב לברוח, אתה רוצה להתעופף, עיקרון העונג צועק וכואב לך. אם אתה תיגע בזה, יש סיכוי שאתה לא תשיג בזה את האפקט שאתה רוצה, אלא תשיג בזה אפקט של התמכרות, ואתה צריך לשאול את עצמך אם כדאי או לא כדאי להימנע. אני, שנער אומר לי שהוא רוצה להשתמש, אני כן מדבר איתו על האפשרות של שימוש סביר, כן? אבל אני אומר, תשמע, דעתי... כן, נער אומר לי, תשמע, אני רוצה רק במסיבות. אתה מסכים? יש לי נגיד בעוד שבועיים בית פתוח, משהו שאמרו לי לפני שבוע, ואני יודע שהשתמשו שם חלק מהילדים, לא כולם, אני גם רוצה להשתמש. עכשיו הוא כאילו לא בדיוק מבקש רשות, אבל יהיה לו מאוד נעים אם אני אגיד לו בסדר. כי יש טרנספרנס חזק ואני בן סופר אגו. ואני מאשר לו את הפנטזיה ומאפשר לו את ההיגיון של הפנטזיה, ואני אומר לו, תשמע, שזה לא שחור ולבן, זה הסתברות. ההסתברות שאתה כן תעשה את זה ותרצה עוד ועוד ועוד, ועכשיו מתחילות הבגרויות, והמשברים הרומנטיים, ורגשי הנחיתות, והקשיים עם הסלף וכן הלאה, ויהיה לך כל כך כואב שאתה תימשך יותר ויותר. זאת אומרת, אתה מסתכן מאוד מאוד מאוד. אתה מסתכן במשהו מאוד מאוד חמור. עכשיו בוא נראה מה אתה מרוויח אם אתה לא נוגע בחומר הזה. אני מסכים איתך שאתה מפסיד משהו. אתה במסיבה הזאת, בערב הזה אתה תצחק פחות, וללא ספק אולי בבחינה של הנאה, אתה תהנה אולי קצת פחות. אני מסכים איתך. אבל אני רוצה לדבר איתך על מה שאתה הולך להרוויח מזה, שאתה תהיה סחי. אתה הולך בשנים הקרובות להתמודד עם החיים שלך סחי. זהו, בלי שום דבר בראש, בלי הקלות. אני רוצה לדבר איתך על מה שאתה מרוויח מזה. ומפה אני מפתח את השיחה. משאיר לו להחליט. בבקשה. איפה עובר הגבול בין ה-self-medication לבין ה-medication? זאת אומרת, בגיל ההתבגרות, קשה להבחין אם יש איזושהי פתולוגיה
כן. לדבר על היחס הרע, או נעשו בדיקון קליני ממש. כן. והוא משתמש בזה כסלף-מדיקיישן, אבל בעצם מה שהוא צריך זה מדיקיישן. כן. כן. לגבי הרובוטים, אני אגיד את זה בקיצור רב, וזה נגיד תזה עתידנית שמסובבת בעולם. זאת אומרת, הרעיון זה שבן אדם צריך לעבוד היום 16 שעות ביום, אוקיי? וגם לטפל בילדים, ולא להרוג אף אחד בו זמנית, כן? שזה דבר נורא מסובך לעשות. אז אומרים, בואו, בוא נבסט אותו כימית, בוא נמצא איזו שיטה לזה שהוא יעבוד בלי למצמץ בעיניים 16 שעות ויהיה מרוכז ולא יחשוב על הצרות שלו, ואז הוא יגיע הביתה והראש לו מפוצץ וירצה לשבת ולראות נטפליקס 4 שעות כדי להשתחרר קצת עם מה שעבר לו, הוא פשוט ייקח עוד משהו ואז הוא ירדה מיד, ואז בבוקר הוא מת מעייפות כי יש לו עדיין חומר הרדמה בראש והוא צריך לקום לעבודה, הוא ייקח עוד משהו ויתעורר, אוקיי? ואז בשישי שבת שהוא יגיד איזה שבוע היה לי, הרגו אותי, בא לי להתאבד עכשיו, הוא ייקח ג'וינט גדול וקצת ערק ויעביר את השישי שבת. רבותיי, חלק גדול מבני אדם חיים כך היום, שתבינו, חלק גדול מבני אדם חיים כך היום. אז SSRI זה תרופה מצוינת וזה ברכה גדולה, וריטלין זה ברכה גדולה, וגרס זה ברכה גדולה, ו-LSD זה ברכה גדולה, אבל תלוי איך משתמשים בזה. אז כשמשתמשים בזה בצורה כזאת, בלי לתת לחומר האנושי לעבוד, בלי לתת לאנשים לחוות חיים עשירים ומלאים ומורכבים, אנחנו עושים פשע כנגד האנושיות שלנו, וכנגד כל אחד ואחד שאנחנו מדרבנים אותו לעשות את הדברים האלה. אז כשאת מדברת על מדיקיישן וסלף מדיקיישן, אני חושב שכשאנחנו מסתכלים מזווית ראייה לא של פסיכיאטר, מסתכלים מזווית ראייה של פסיכותרפיסט, וגם אם אני פסיכיאטר, ואני מסתכל מזווית ראייה של פסיכותרפיסט, אז אני חושב כמו פסיכותרפיסט, אני לא מבחין, לא מעניין אותי אם זה סם או תרופה, זה לא מעסיק אותי. מעסיק אותי מה זה עושה לאישיות באותו רגע. שיקולי דעת שלי הוא שאם יש לי מתבגר, אני ארצה לחשוף אותו כמה שיותר לעולם הפנימי שלו, ללא מודע שלו ולמציאות, כדי לחשל אותו ולחזק אותו, ואני אלמד אותו לסבול את הקונפליקטים ואת הקשיים כדי שהאגו שלו יתחזק, כי זה התפקיד בגיל ההתבגרות. עוברים מהעריסה של ההורים אל הממשות המאוד מאוד אכזרית של ימינו, היא תמיד הייתה אכזרית אגב, כן? וזה צריך להתחשל, לא להיות מפונק. אבל אם המתבגר לא מסוגל לעמוד על הרגליים, קביים, תיתנו הכל. אין לי שום בעיה עם שום דבר, תנו קביים, אבל לא לקחת קביים ולא לשבת על כיסא גלגלים שאפשר ללכת. כנגד זה אנחנו יוצאים. אז השיקול לא, אני לא מבחין בין חומר כזה לבין תרופה כזאת או אחרת, על אף שההשפעות שלהם מאוד שונות. בבקשה. אז זהו, לא להתבלבל. מה דעתי האישית על שימוש בתרופות פסיכיאטריות? לא להתבלבל, אין לי שום בעיה עם זה. אין לי שום בעיה עם התרופה עצמה, כמו שאין לי שום בעיה אגב עם שום חומר, אני לגמרי ליברל מבחינת סמים. אין לי שום בעיה עם זה, אני לא מפחד מזה בכלל, לא מפחד מזה שאנשים ישתמשו בזה וכן הלאה. אני חושב שצריך להבין שמכניסים כימיה לגוף, מה היא עושה ואיפה היא יושבת, ואנחנו בקלות יכולים להכניס כימיה בשביל שהיא למעשה סותמת את הפה, סותמת את הלא מודע, סותמת את העיניים, מכסה על האנושיות שלנו וכן הלאה. ולפעמים היא יכולה לסייע ויכולה לעזור ויכולה להציל ויכולה לגשר ונהדר שהיא קיימת. אז כמו שאת לוקחת, נגיד, כך הדוגמה הכי פשוטה שכל איש בריאות נפש מכיר, זאת אומרת, טיפול תרופתי באנשים עם סקיצופרניה, שהם באמת מגלמים אנשים עם חוסר רציפות קיצוני מאוד, וככל שהם פעילים מבחינה רגשית, יש להם פרודוקציות פסיכוטיות, יש להם דרישות, והם אגוצנטרים, והם בולבלים, והם עושים השלכות וכן הלאה. אבל הם חיים. הם חיים. הם אותנטיים. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו מורידים את התרופות לחלוטין, אדם נכנס לפסיכוזה, יכול לעשות דברים קשים מאוד לו ולעצמו. ככל שאנחנו מעלים את התרופות, הוא מתייצב ומתייצב. בנקודה מסוימת, אנחנו מתחילים לדכא אותו, עד למצב שהוא פשוט יושב כמו זומבי ולא עושה שום דבר.
יש באמת חולים שהמינונים אצלהם הם כל כך עדינים שאם אתם מורידים להם מולקולה אחת, הם נכנסים לפסיכוזה חריפה, מעלים מולקולה אחת, הם מתייבשים לחלוטין. אין מרחב מעברי, כן, מבחינה פרמקולוגית, אבל יש הרבה מאוד שיש מרחב מעברי, ואז מה קובע, מה המינון הנרשם? האם המשפחה מוכנה להכיל? האם מנהל המחלקה מוכן לשרוד את ההתנהגות הזאת במחלקה שלו? האם מנהל המחלקה הסגורה מוכן להתיר קשירה אחרי שעה או שעתיים ולא לקשור חולה 21 יום רצוף, כמו שקרה לפני שנתיים שלוש? האם הוא מוכן לעשות את זה? זה קובע בסופו של דבר את המינון של התרופה. עכשיו בוא נסתכל עלינו, גם אנחנו משוגעים. גם אנחנו משוגעים וגם אנחנו לפעמים צריכים חומרים בשביל לייצב, אבל כמה חומר, כמה להכניס למוח? לשתק הכל, להפוך לזומבים? או לתת מינון שהוא מבסט ומשחרר אותנו להתמודדות, כי הוא לא ממסך את המציאות, כי הוא לא מסמם אותנו. אוקיי? זה בדיוק ההבדל בין שימוש רפואי בגראס, שמעט מאוד אנשים באמת עושים, לבין שימוש סטלני, ברחני ודפנסיבי בגראס. בבקשה. וואו, כל הכבוד לך. מן הסתם, סמים, שפויות, אלכוהול, זה חלק בלתי נפרד מהעבודה שלנו. באמת השיח הוא כל הזמן על הבחירה. אנחנו נותנים להם את הסכנות, את היתרונות, את החסרונות, ומשאירים להם את הבחירה שלהם. אבל רוב השיח הוא על תקן ויכוח תמידי. ואתה נותן להם לספר על למה זה מסוכן, הם מיד נותנים לך שלושה הסברים על למה זה לא מסוכן. אתה אומר להם, את צריכה יותר ביטחון עצמי. בשביל זה באתי. תסתכלי. אני בטוח בעצמי. וזה מה שעובד. זה לא שיחה, את מבינה? זה לא איזה שיחת חולין, השיחה הזאת שאת מתארת. זה שיחה עם קריזמה. את מבינה? עכשיו, הילד הוא מפרק אותך, אבל הוא משקר לך, זה מה שאת צריכה להבין. כשהוא אומר לך, לא, טוב לי ככה, הוא משקר לך. והוא מנסה שתאמיני לו, ואם את תאמיני לו, הוא אומר, איזה טמבלית זאת, היא לא מבינה שאני משקר, אז היא לא מבינה מה זה סמים בכלל. אז איך היא יכולה לעזור לי? את צריכה להיות קריזמטית ולהגיד לו, אני יודעת בדיוק מה שאתה מרגיש, ואני אגיד לך בדיוק מה שיקרה לך כתוצאה מזה. תערערי אותו. עכשיו, אם את טועה, הוא לא ייקח את זה, זה לא ידבק. ואם את צודקת, זה ידבק לו, ייצור קשר. והאמת הזאת תיכנס לו לראש והיא תלך איתו בכל מקום שהוא נמצא והכל הזה יציל אותו מלהפוך לזומבי. מה שרציתי לשאול זה לא על ביטחון עצמי שלו, יש על מה לעבוד, אוקיי? סתם, בדחתי, סליחה. גם לי אין ביטחון עצמי, האמת. אני חוזר לביטחון העצמי. עוד, זו שאלה מאוד חשובה, תכנסת אותנו עכשיו לתוך הקליניקה ממש ועם הילד פשוט בואי תנסי לראות וגם לראות, לכוון קצת יותר רחוק ממה שאת מתארת לי, כאילו שאת מתארת לי אותם, שטוב להם, שהם מסתדרים, שהם לא רוצים לשמוע, את מתארת לי את הפול סלף של הילד. אבל... נו? בסדר גמור. זה פול סלף. זה פול סלף. מה הכוונה שאני אומר שזה פול סלף? זה רציונליזציה שהוא מספר לעצמו ומרמת עצמו, ואז הוא מנסה למכור לך את זה כדי לראות איך את תחזיק את הרציונליזציה הזאת. ואם זה מייאש אותך והוא רואה את זה על העיניים שלך בעצם, אז הוא אומר, באמת אין אף אחד לא יכול לעזור לי, כי אני לא רואה מוצא. אני מתאר את הסיטואציה הזאת למטפלת או למטפל, וגם המטפל לא רואה מוצא. זאת אומרת, אין מוצא, אני כנראה עושה את הדבר הנכון. אבל אם את אומרת, רגע, אני רואה יותר רחוק ממה שאתה אומר, אני רואה את המצוקה שלך, אני רואה את המניע שבגללו אתה חי חיים שטחיים ומטריאליסטיים, מה שביון קורא פסאודו-סטופידיטי, בגלל זה אתה נהיה כאילו טמבל, למרות שאתה חכם, אתה לא רוצה ללמוד כלום ואתה יודע הכל.
האירוגנטיות הזאת של הסטלנות, כי אנחנו לא צריכים שום דבר, רק נגלגל, נעשן, הכל יהיה בסדר, כן? זה שקר. ואם אנחנו מסוגלים לדבר אל האני האמיתי, אל תתווכחי בכלל עם הרציונליזציה הזאת, אל תגידי לו נכון, לא נכון. תגידי לו, אם אתה מאמין בזה, הכל בסדר, אני רוצה לדבר איתך על דברים אחרים. אני רוצה להראות לך דרך אחרת. אני רוצה לדבר על דברים שנמצאים בתוכך ולא מקבלים ברגע זה מענה בחיים שלך. כל מה שאתה עושה עכשיו לא מספק משהו בפנים, אלא הדבר הזה אני מדברת. צריך לפנות פנימה באמונה שזה קיים. כי מה שאנחנו רואים זה רק את העבריין, אנחנו לא נוכל לעזור לו. ברור לי שם, ברור לי שם. תודה רבה, תודה רבה. ובהצלחה.